הוא חריף בהתחלה ומתוק מתוק בסוף, ורק על זה מגיע לו פרס ישראל בכימיה. היום נארח כאן את אלוף הבצל, אולי הירק שנותן הכי הרבה טעם לאוכל שלנו, ובעיניי גם אחד הבודדים ששווה לפגות בשבילם. עוד מישהו ששווה לפגות בשבילו זה עומר מיר, המשקפיים האלה. החלטתי להפתיע אותך. זה אמיתי? כן, אני בוכה בגללך. זה ברור, אבל המשקפיים האלה זה נגד. זה אמיתי, זה למנוע בכי, ככה אתה עונה. של בצל, גדול, תישאר איתם, אנחנו מתחילים. קדימה. אוקיי, הבצל, כך אני מאמינה. כן. זה אחד הדברים במטבח, גם שאין לנו תבלינים, אנחנו יכולים להשתמש בו כנותן טעם. כי בעצם יש לו יכולות מדהימות להעניק חריפות, להעניק מתיקות. אם מתקנים אותו יותר מדי גם מרות, ואף פעם אין שום סיבה לתת לו את המרות הזאת. אבל יש זנים נהדרים של בצל וכל אחד שימוש אחר, ואני רוצה שהיום נשים אותו הכוכב במטבח קדימה. שלנו, כי לא נותנים לו מספיק קרדיט בדרך כלל. ויש לנו פה כל מיני זנים של בצל. מי לא נותן לו קרדיט? מי לא נותן לו קרדיט? בטח שנותן לו קרדיט. טוב, אז אני אביא... סלסלת הבצלים. אני אזרוק לך. יש לנו את הבצל היבש. קדימה. ואת הבצל הסגול. הופה. ואת הבצל הלבן הנהדר, שלא הרבה אנשים משתמשים בו, והוא מודר לטיגון. ושאלות, ופנינה, וקרשה, ובצל ירוק, ועירית. לא יודעת למה הבאתי את זה, שיהיה לנו, שיהיה לארנבים שלנו מה לאכול. היי, איפה ארנבים? איך שהיו, תמיד חוזרים לשם. אוקיי, גדול. אז בעצם יש לנו הרבה זנים של בצל בשוק, ולכל בצל יש שימוש מיוחד במטבח, או המקום, הפורטה שלו. זאת אומרת שאנחנו מתגנים, שאנחנו מעדים, שאנחנו... כן, זה כמו שיש אלף ואחד סוגים של זנים של תפוחים, ולכל אחד יש טעם טיפה שונה גם בבצלים, נכון. זה ככה. בבצל יבש בדרך כלל אנחנו נוהגים לתגן אותו. בצלים סגולים הולכים יופי עם סלטים, דווקא כמשהו נכון. חי. יש לו מתיקות יש מובנית. בדיוק. השלוט פה הוא קצת יותר עדין. יש שלוט שהוא בננה, הוא מאורך. נכון. יש אותו בספרד, והוא מתוק. אוכלים אותו עם אויסטר, ברוטב של האויסטר שמכינים עם יין, או חומץ שרי ככה. בדיוק. או כל מנה שהיא בסיס מתוק למנות, הוא פשוט מדהים. מאוד קשה למצוא אותו, אבל שווה לחפש. פנינה. פנינה. אנחנו מכירים אותם גם כשהם מגיעים בקופסאות שימורים. נכון. קצת פחות שווה, ככה זה הגרסה הטריה. נכון. הקרישה שעוד מעט נכין איתה כאן גם מתכון, כמובן הבצל ירוק והעירית. ובצל לוקח הרבה מאוד מים לגידול, ולכן לא מגדלים אותו הרבה בארץ. יש כמה חוות בישראל, כמו בתעשור, שעדיין מגדלים בצלים. שווה לחפש אותם, זה גידול מדהים, שהוא טרי, יש לו אורך אחרת, למרות שהוא נשמר נהדר. גם ללא קירור, אז לכן משנעים אותו ככה מכל מיני מקומות רחוקים, כמו סין, וגם השום יש לו אותו סיפור. שווה לחפש את התוצרת הישראלית ולהשתמש בבצל טרי, זה טעם אחר לגמרי. טוב. שנתחיל? כן. מה מכינים? רגע, משקפיים. זה בשבילך. אני? למה? אתה לא בוכה? האופנה פשוט. יש לי בעיה עם האופנה פה. גברים לא בוכים. למה? זה דווקא ירוק. הבנתי שיש גם דגמים כאלה עם מנומר. כן? כל כך רציתי... של ז'וז'ו חולסטרה? לגמרי. יש כל מיני שיטות לחתוך בצל ולא לפקוט, שזה לא לנשום מהאף, אלא רק מהפה. כן? כן. לא יודע, אני לא ממש בוחר. אני עכשיו עושה את הקטע עם המשקפיים, כי זה נורא נעים לי להרכיב. כן, אומרים גם חלק של לשים אותו במקרר, ואז כל העדים החזקים שלו הולכים איפשהו, יש סיכוי שגם הטעם. וגם יש חן בזה שעומדים במטבח לבד ובוכים, לדעתי זה מקסים. טוב, אז מה אנחנו מכינים? לא אמרת. טבעות בצל, אצל פיטר לוגר כבר ביקרת. ברור. מסעדת הבשרים אולי הכי... עם גבילה של בירה, לכן יש פה גם בירה. כן, מסעדת הבשרים, אחת המפורסמות בעולם. נכון. לצד הסטייק. ענקי, כן. אלוהי שהוא מגיש, הוא מגיש ככה ערימה של טבעות בצל, פריחות, טעימות, בסוג של בלילה, טמפורה. אז תספר לנו מה המתכון של הבלילה, חברים, זה הזמן להוציא מאיפה שאתם יכולים. את האייפד ולהתחיל... את האייפד, לא, נייר ועט, ולכתוב את המתכון של הבלילה הזו. יש אין סוף גרסאות, ואפשר באמת לשחק עם זה... כן, אבל כמו של פיטר לוגר אין, וכמו של עומר מילר אין, ובמקרה הזה שווה לזכור מה אנחנו עושים פה. אז, קמח. כוס וחצי קמח.
כוס מי סודה וכוס, כוס וחצי של בירה. ביצים. שתי ביצים. נוסיף גם. קיין פפר, פפריקה. כפית. פלפל לבן מעט. ומלח. עכשיו... הפפריקה מתוקה, חריפה, מה הכנסנו? חריפה. חריפה. מה שחשוב... כן. בכל הנושא הזה של בלילה, היא צריכה להיות קרה מאוד. אוקיי. במסעדה אנחנו ממש משתמשים בסודה עם המון המון קוביות קרח. אני מכין אותה סמיכה יותר. מה אתה אומר? סמיכה אוקיי. יותר, כדי שאחר כך גם הקרח יימס ו... זה כדי שהם ייכנסו לשמש והרותח הזה כן, יקבלו מכה? המפגש הזה בין קור לחום, זה מה שיוצר בסוף את הקריספיות. מה שצריך רק לעשות, זה להפריד את הטבעות. בזמן שאנחנו מפרידים את הבצד שלנו לטבעות, אני מזכירה לצופים שלנו שאת המתכון הזה ואת כל המתכונים המדהימים, באמת, שתראו כאן בתוכנית, תוכלו למצוא באתר שלנו, ואם גם לכם יש מתכון מנצח בשלכם, תשלחו אותו אלינו ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת סאנו סושי, אריזות וקום לשמירה על טריות המזון. סאנו סושי, מסטר בטחיות. זה. יש לנו המון טבעות בצר. כן. המסה שלנו קרה, ואני אוציא אותה מהתנור. מהמקרר? מהמקרר. זה כבר מתחמם? כן. מה הסיפור עם בצל ונשיקות? מה הסיפור? לא יודעת, אנשים שהם בדייטים לא אוכלים דברים עם בצל. אין לך בעיה לאכול בצל. אין לי בעיה לאכול בצל. אין לך בעיה גם שאנשים שלידך יאכלו בצל. ממש לא. אתם שמעתם את זה? להפך, זה סקסי. כן? כן. להיות בצליים ביחד. בשום. שומיים ביחד. קסים. חשוב לראות שזה ישר מתחיל לבעבע. שלא ישקע פנימה. כן. טוב, אתה מתגן את הבעות בצד. כן, נוסיף אותי בקמח. אני אפתח לנו יין. איזה יין אנחנו שותים? סוביניון בלאן. במקרה זה גם מתאים למה שם. כי הוא צונן, בעיקר. הוספתי עכשיו עוד מעט קמח, וזה כל היופי בבלילה. אפשר, במידה ורואים שזה נוזלי מדי, להוסיף עוד קמח. כן. במידה וזה סמיך מדי, אפשר להוסיף עוד טיפה סודה, או קוביות קרח, כמו שאמרתי. אז בוא נראה לצופים את הסמיכות. מה, זה פשוט עוטף. זה כמו גלידה שנמסה, בערך. איך ילדים אוהבים טבעות בצל? גם אני. אתה ילד. אני ילד עדיין? כן. טוב, יש לך פה יין שתסיים. לחיים. אנחנו בסך הכל צריכים לחכות לראות שהבלילה נתפסה היטב. היא טיפה קשה. עושים את זה בזהירות, לא לדחוף את האצבע לתוך השמן. יש לזה את הצבע של הארנבים שלנו. רואה פה, הבצל הזה טיפה פישלתי איתו. כן, לא, זה כמו פנקייק. כן, כי לא שמתי מספיק קמח. אוי, אז זה דווקא דוגמה טובה, שאנחנו רואים שבעצם הבלילה נפרדת מהבצל, זה אומר שזה הקמח שלנו מנוחים מדי, זה קצת להוסיף. אני מאוד גאה בעצמי שהודיתי בטעות ולא הסתרתי אותם ככה מאחורי הקלעים. זה ההבדל, עומר, בינינו לבין תוכניות בישול אחרות. זה הבגרות שלי. הנה. זו דוגמה אחרת, טובה יותר. כן, ממש תפח. תפח. והשתמשנו בקמח לבן רגיל. כן, ותגיעי בזה גם. כן, כמו ספינג'. סוג של. מעולה. מעביר את זה לנייר סופג. אנחנו תמיד מגזימים, אנחנו חותכים כל כך הרבה. ואז אנשים חושבים שאנחנו זורקים, אבל האמת היא שאחרי התוכנית אנחנו נשארים פה שעות על חשבוננו כדי להכין את זה לצוות. נכון. בואו נסדר אותו נופה, מה את אומרת? אני לא... אז אני. קדימה, תבני מגדל, כמו אצל פיטר. ממש. אין אצלי מגדלים. בלי מגדלים? יש פרוויזורי. פיטר לוגר, למי שלא מכיר, אמרתי גם קודם, יסדת בשרים. ותיקה מאוד בניו יורק, שבאמת המומחיות
ומה שפרסם אותו היה הסטייקים האדירים שהוא מגיש שם עם טבעות בצל, וזה כל מה שיש שם. וזה כל כך טעים, ובשבילו שווה לנסוע במיוחד לניו יורק. נכון, כמו שבפריז אוכלים בלאנטריקוט את הצ'יפס.